ברוכים הבאים לפודקאסט נוג'טסו, ההסכת בו אנחנו, אמיר ודנה, צופים מחדש בנארוטו, החלק הראשון, ובשיפודן, ודנים כאן על הפרקים. ובפרק של היום אנחנו נדבר על תחילת שיפודן, עונה חדשה. אנחנו נכלול את פרקים 1 עד 17. לכל מי שלא צפה בנארוטו עד הסוף ומאזין לנו, אזהרת ספוילרים! לכו ותצפו בזה, כי זה פשוט יבאס אותנו להרוס לכם. יש כל כך הרבה הפתעות ודברים שאנחנו עוד לא דיברנו עליהם בפרק הראשון, למרות שדיברנו וספילנו די הרבה. אבל זו סדרה טובה מדי. לכו תצפו בה, אם אתם מקשיבים לנו זה מספיק מעניין אתכם כבר כל החלק הראשון ועד שיפודן שרדתם, ותצפו גם בחלק הראשון גם בשיפודן, אתם לא תתאכזבו. בוא נתחיל! כן, וואו. תחילת שיפודן מתחיל בפלאש פורוורד הממש מגניב הזה לפגישה הראשונה שלהם עם סאסקה. כן, זה היה בחירה במועית מאוד מעניינת. כן, עכשיו אני ממש אוהב אותה, אחרי שיצא לי זמן לחשוב עליה ולחוות כאילו את כל הסדרה וכן, אז אני ממש אוהב אותה כי היא כאילו נותנת לך את הפעם הראשונה שהקבוצת 7 מתאחדת. נכון, זהו, אז רציתי לדבר על זה. אני פשוט זוכרת את ההתרגשות של לראות את נארוטו. הוא כבר גדול אחרי הטיימסקי וזה הם גם גוררים את זה בהתחלה, הם לא מראים את הפרצופים שלהם, מתחילים לראות את סאקורה. כן, וגם הבגדים שלהם טיפה שונים, אז לוקח כמה שניות עד שאתה בטוח מי זה מי וכאלה. כן, וניסיתי לדמיין איך זה היה אם פשוט זה היה מתחיל בקונואה. זו החלטה במועית לא לשמור את הצופים במתח לראות את סאסקה, אלא להראות אותו גם כן גדול. כן, וגם להעביר לצופים שכאילו יהיה דרמה, יהיה פעולה, יהיה כזה פגישות מחדש של חברים אינטנסיביות, שהם כבר בוגרים, ויש איומי רצח, וכאילו היחסים ביניהם הם כבר לא מה שהם היו. כן, נכון. ואם זה היה מתחיל בהתחלה, אז הכל מאוד רגוע בהתחלה. לא רק זה, גם אתה אומר לעצמך, מה, הם שכחו מסאסקה? כאילו, מה עם סאסקה? זה היה הפיק של הסדרה, סוף הסדרה, החלק הראשון. נכון. סאסקה ונארוטו נלחמים בוואלי אוף די אנד. ואז הם עשו 80 פילרים שלא רואים אותו. זהו, בדיוק. ואז אתה אומר גם... דרך אגב, זה לא הגזמה, 80 פילרים. נכון. אנחנו מציעים לכם לדלג על הפילרים, אלא אם כן אתם... אנשים מאוד סבלנים. כן, אבל תכלס תהנו, כאילו אם אתם... אני גם כן אמרתי לעצמי שאני אצפה בפילרים, ואחרי איזה 15 פרקים נשברתי, אמרתי, טוב די, אני חייבת לראות את שיפודן. אבל בכל אופן, אתה מתחיל את הסדרה החדשה, את שיפודן, ואתה מנסה לראות כמה הם באמת גדלו. בהתחלה אתה אומר, נארוטו השתנה, התבגר, הוא כבר לא אותו פרחח, אבל בעצם הוא כן אותו פרחח, וכאילו אתה מתחיל לראות איך כל אחד התפתח. זה לא עבר כל כך הרבה זמן, אבל זה 2 בגיל ההתבגרות זה שינויים מאוד משמעותיים. נכון. תוך 2 ולא רצו לשמור את הצופים בתחושה שכל הקטע הראשון עם סאסקה היה סתם, או שזה פחות חשוב. אז הם לדעתי עשו את הפלאש פורוורד הזה, כדי שאנחנו נראה כצופים שזה יהיה חשוב. שזה שעכשיו מתעסקים בגארה, זה לא אומר שמה שהולך עם סאסקה הוא פחות חשוב לנארוטו. נכון, וגם בגלל שהם מבטיחים לך שהסדרה תהיה מגניבה, כי הסצנת פתיחה היא מגניבה, יש בה המון רמזים להרבה דברים חשובים, מזה שהשרינגן קשורה לקיובי, עד לאוצ'יה מדרה. נכון. כמה סאסקה התחזק, זה שהם בכלל פוגשים אותו שוב, יש שם המון דברים כאלה נורא מעניינים ופיקנטים כאלה, שברגע שהצופה יודע, אוקיי, זה מגניב, אפשר להתעכב על הפגישת איחוד מחדש שנארוטו חוזר לכפר. נכון. וכל הדברים היותר רגועים האלה, ויותר כאילו להתרפק על הנוסטלגיה, שלאנימה יש את הזמן לעשות את זה. נכון. המנגה, אני חושב מאותם שיקולים,
אבל בלי לרצות לספיילר פלאש פורד, כן. פשוט נורא מהר קפצה לזה שקקאשי נלחם בהם. נכון. ממש מהר, קראתי את זה, זה כאילו תוך איזה פרק 2 של מנגה, שזה כלום במונחי האנימה. נכון. ועוד שלאנימה לקח איזה 2 פרקים רק להגיע לזה, שזה פי 2 יותר, אני חושב. כן, ראו הרבה דמויות, ראו את צונאדה, וראו את תמרי ושיקמארו הולכים ביחד. הם מתעכבים על האינטראקציות, וזה נורא נחמד, אחרי שאתה, כאילו... כן. אני אגיד את האמת, שצפיתי בכללי בסאגה הזאת, אחרי המדבר של הפילרים שהייתי צריך לחוות, צפיתי בזה כשהם שודרו, זאת אומרת, יכולתי לראות פרק רק אחת לשבוע. זה היה די עינוי. לא כי בזמנו חשבתי כי הפייסינג, הקצב של הסאגה הוא ממש איטי, עכשיו שאני רואה אותה מחדש, זה לא הבעיה, זה פשוט אחרי שחיכית כל כך הרבה זמן, אין לך סבלנות לקצב בריא. כן, בדיוק. זה היה קצב בסדר גמור, רציתי הרבה יותר. אתה אומר, זה אולי איפה האקשן עכשיו, אני אחרי פילרים, אני לא יכול יותר עם דברים של שטות. אני רוצה רק קרבות כל היום, וזה לא מציאותי, זה גם לא יהיה סדרה טובה אם יהיה רק קרבות כל היום. כן, אני חושבת שהפילרים לא עשו צדק עם הקצב שהסדרה רצתה ללכת בה ובצדק. אבל כשמדלגים עליהם זה די בסדר. כן, וכשאתה עכשיו יכול לראות את זה מחדש, לכן אנחנו ממליצים את זה, זה פתאום נעשה הרבה יותר זורם, הרבה יותר מסוגל להעריך הרבה יותר את כל האינטראקציות החשובות, אבל הלא קריטיות והאיטיות יותר, וזה ממש נחמד. והדבר הראשון שאני רוצה להתעכב עליו, באינטראקציות האלה, זה הקרב של קקאשי נגד סאקורה ונארוטו. נכון. זה בעצם קרב אימון, זה הגיוני, הם כאילו חזרו מאימון. סאקורה כנראה נרמז שלא יצא לה להיות יותר מדי במשימות בתקופה האחרונה. כן, היא יותר אגרת צ'קרה וניסתה להתאמן על הריפוי. כן, כאילו אולי לא שלחו אותה, בטח לא למשימות מסוכנות יותר מדי. אני מניח שכן פה ושם, אבל כנראה לא בתקופה האחרונה. ונארוטו, כמו שאנחנו יודעים, בול חזר מאימונים. כן, אז לא הזדמנות להראות לצונאדה הכישרון שלו. אז צונאדה בתור זו שאחראית על חלוקת הכוח של הכפר, אומר, טוב, בוא נראה מה הם שווים. כן. הם נותנים להם את קקאשי, ויש כל כך זריקות נוסטלגיה בכל הסאגת ההתחלתי הזו. הוא ישר משתמש בשרינגן, שאנחנו יודעים שזה משהו שהוא עושה רק שהוא רציני. כן, מאוד מחמיא. כן, נארוטו מסתער עליו, קקאשי תופס אותו ישר, אבל נארוטו עושה כל מיני טריקים ממש מגניבים עם שכפולים ושינויי צורה והטיות שמראים שכן, קקאשי עדיין יותר חזק ממנו, אבל הוא כבר כאילו, הוא נינג'ה רציני, אתה לא יכול לקחת אותו כבדיחה. נכון. קקאשי לא קורא בספר כמובן. כן. וסאקורה, ופה אני אתחיל את סאגת הגאשינג שלי על סאקורה. בוא נעשה את זה. מגיע לה בסאגה הזאת. בסאגה הזאת, זה מה שעושה את האכזבה אחר כך כל כך כואבת, אבל בסאגה הזאת היא פשוט כוכבת. היא צמחה, היא גדלה כל כך יפה. היא באמת בלומד. כמו שרצו. כן, כאילו כמו הדימוי של השם שלה, כן, שכל הזמן דוחפים אותו, הוא עובד. היא חזקה יותר, היא בטוחה בעצמה. כן. היא... עצם זה שהיא לא כל היום רק חושבת על סאסקה ועל החוסר מסוגלות שלה כל הזמן. כן, היא פשוט נעשתה נינג'ה בוגרת. היא פשוט עושה את מה שצריך. כן, זהו, בדיוק. היא פשוט עושה את מה שצריך, חושבת על דברים בצורה שקולה. היא לא כאילו מתעסקת כל הזמן אני לא יכולה, אלא במה צריך לעשות. כן, גם מהר, נגיד שקקאשי מתחבא באדמה, היא ישר מסתכלת סביב, נכון. לא רואה אותו, או בטוחה בעצמה שהיא הייתה רואה אם הוא היה מתחבא במקום רגיל, מבינה שהוא למטה, ושובר את האדמה. כן, היא צברה המון ביטחון שמאוד חשוב. לדינג'ה שיהיה לו. נכון. ואז האנימה עשתה פילר ארוך בעצם, של הקרב הזה, כי במנגה הראו רק ממש את ההתחלה שלו וממש את הסוף שלו. כל הסצנה שקקאשי נלחם נגדם בטייג'וצו, משתמש בנינג'וצו, עושה גנג'וצו די שקוף כזה שסאסקה חוזר, אפילו לא בגיל המתאים. כן. ורוצה שיצילו אותו. כל זה היה פילר של האנימה שאני זורם איתו, זה היה כזה, לא היה בו שום דבר לא הגיוני, שזה כבר טוב. הם העריכו את הקרב הרבה. לא שהם העריכו את הקרב, במנגה ראו שהיום השתנה. כאילו... אז כאילו, הם הראו את הקרב. הם פשוט דילגו כזה. כן, בעוד שהמנגה לא טרחה, אני אומר, אולי המנגה לא טרחה כדי לא להראות את יותר מדי את השיפורים שלהם, שרוצים לשמור לקרבות העיקריים של הסאגה הזו. כן. אבל
זה דווקא הלך לאנימה טוב, כי כאילו חוץ מהכוח של סאקורה והריפוי שלה, שאנחנו לומדים על זה די מהר, כן. הם לא למדו הרבה ג'וטסויים חדשים. זה לא כמו כן, סאגות נכון. אחרות שהם לומדים ממש ג'וטסויים כזה כן, מדהימים, נכון. שמשנים את כל הסגנון שלהם, וזה פה כאילו... נארוטו רסנגן. עדיין יודע שכפולים ורסנגן, הוא פשוט נורא כן. השתפר בלחשוב עליו. נכון. וגם, האמת שלא כזה. נארוטו דווקא בסאגה הזו, זה לא הסאגה העיקרית של השיפורים שלו, זה כן. נשמר לסאגות אחרות. אבל סאקורה כן השתנתה, וזה נכון כן, להראות אבל- את מה שהיא למדה. כן, אבל מה שהיא למדה הוא יחסית פשוט, כן. ולכן זה לא כזה בעיה להראות את זה לפני הקרבות הרציניים. כן. מה שיפה בקרבות הרציניים זה איך היא משתמשת בזה, והשיתוף פעולה שלה עם צ'יו, וכל מיני דברים מגניבים שנגיע כן. אליהם אחר כך. נכון. אז אני חושב שזו הבחירה יפה. זה גם מזכיר לנו איך קקאשי נלחם, שזה בכלל נחמד. כן, נכון. קקאשי הוא, כאילו, יש לו כל כך הרבה אופציות בקרב, שזה לא ממש משנה. כן, נכון. ומשם אנחנו מגלים מה השתנה, מי השתנה, מי הפך לצ'ונין, מי הפך לג'ונין. כן, אני אוהבת את העדכון הזה. כן, אז אני רוצה להתעכב עליו שנייה. כולם הפכו לצ'ונינים, חוץ מנז'י, קנקורו ותמרי שהפכו לג'ונים, ג'ונים. וגארה שכמובן הפך לכזה קאגה. כן. אוי, איזה קטע יפה של נארוטו לומד שגארה הפך לכזה קאגה. כן. שכאילו... שהוא אומר אוי, כאילו על עצמו, כאילו, הוא קצת מקנא, אבל הוא גם אומר, good for him, כאילו, כל הכבוד לגארה, הוא התאמץ. כן, וגם הצליח, כזה, כאילו. הוא אומר כזה, אני לא אפסיד לך, אני כאילו, לא אפסיד, הוא בטוח כן. בעצמו, אוקיי, כן, אז הוא הוא השיג בטוח. קודם, זה לא משנה, כן, אני נכון. אשיג אחר כך ואני כן, יותר טוב. נכון. ואני נוטה להסכים עם הביטחון כן, נכון. המוקדם הזה שלו. כן. לא שגארה רע, כן, גארה כן, לא, ממש גארה מדהים. מצוין. גם זה שהוא הגיע לזה כל כך מהר, באמת פנומנלי. נכון. לנארוטו זה ייקח עשרות שנים אחר כך, כן, נדמה לי. בגלל ש... ספוילרים, שבגלל שקקאשי יהיה אחרי זה האוקאגה. וגם הוא לא היה בשל. כן, הוא הוא היה נעשה בשל. חזק מאוד מאוד מהר, הוא כן. עקף את גארה בכוח, אבל הוא לא היה לו את הניסיון הוא ואת היה הבגרות. זהו, בדיוק. הוא היה צריך קצת להבשיל, להתבגר קצת, להבין ש... כן. אולי גם נתנו לו צוות אחר כך, זה אנחנו עוד לא יודעים כן. לדבר על זה בעתיד. מהמם. זה שג'ונין, נז'י, סליחה, זה שנז'י, נז'י. קנקורו ותמרי הפכו לג'ונין, כן. נורא מסתדר לי, הם הדגימו תמיד שהם היו כזה בוגרים, כן, נכון. יותר עם מיינדסט של שינובי. תמרי לחלוטין כבר הייתה יכולה להיות ג'ונית מזמן לדעתי. אם הכוח שלה היה אבטופר, כן. הכוח שלה היה משתווה. כן, זה העניין, level, אבל לכולם היה את מבחינת אישיות, היא סבבה להיות מנהיגת צוות. אני חושב שנז'י, מה שהחזיק אותו זה האובססיה שלו עם הסכסוך בין המשפחות של ההיוגה. ועכשיו שזה נפטר. כן, וברגע שהוא פתר את זה כן. מבחינתו, הוא היה בשל, כן. וקנקורו גם. זה שגארה הפך לכזה קאגה זה הרבה פחות מובן מאליו. נכון, כי זה מפתיע. פעם אחרונה שראינו אותו, כן, הוא היה מגניב, הוא היה תותח נגד קיממרו. אבל האישיות שלו הייתה לגמרי לא מתיישבת עם להיות כזה או קאגה. לא ידוע אם היא כבר אז הייתה או לא הייתה, אבל אתה לא מצפה שהיא הייתה. כן, כי זה הפעם בדיוק. הראשונה שראית אותו שפוי. בדיוק. לפני זה הוא היה פסיכי. לא, זהו, איך שאתה זוכר אותו מחלק ראשון, אפילו אחרי שהוא הציל את לי. אפילו אחרי נגד קימימרו. הוא היה בסדר, אבל הוא לא היה... כן, אתה גם לא היית מצפה ממנו להנהיג כפר. זה העניין, הוא שיהיה לו אכפת. לא ראינו אותו בשום שלב כמנהיג כן, בחלק ראשון. זהו, בדיוק. ופתאום בסאגה הזו אנחנו נחשפים הרבה יותר לאיך הוא כמנהיג. כן. האמת עוד נחשף לזה יותר בסאגות הרבה יותר מאוחרות. כן. אבל גם בסאגה הזו, בייחוד איך הוא חשוב לו להגן על הכפר והוא עושה את זה נכון. מכל הלב כן. ובכל העוצמה שלו. וזה מדהים לראות את כאילו, זה שינוי ההתבגרות שלו. עצום, אבל כן. הוא מוצג כאמין. בדיוק, זהו, זה נהדר, אתה מתרגש. אני זוכרת את עצמי כל כך מתרגשת בשביל גארה מהשינוי הזה. אמרתי, וואי, איזה גאוני, הוא עשה את זה, זה מדהים, כאילו, הכתיבה מצוינת, כן. ההתבגרות של גארה כל כך טובה. כן, מבחינת כתיבה. אני ממש מתפעל מהכתיבה שבשום שלב לא זכור לי שפקפקתי בזה. זהו, בשום בדיוק. שלב לא אמרתי, מה? רגע, זה לא הגיוני. לא, הייתי כזה, וואו, איזה מגניב. וואי, זהו, איזה מגניב, שזה מה שיצא ממנו. ואתה אומר, זה ממש נהדר, כאילו. כן, אולי זה בגלל שהוא כל כך מוכשר כשינובי ורואים את זה בחלק הראשון? כן. שאתה מבין בלי אפילו לשים לב שאתה מבין שתמיד היה לו כן. פוטנציאל. בדיוק, נכון. וואי, נהדר, אני מתה על גארה. ומשם אנחנו עוברים לאקצקי,
כן. וזה בעצם ההצגה הראשונה של האקצקי מלבד ההתחלה היה הצצה לאקצוקי. שראינו את איטאצ'י וקיסאמה. ואני חושב שהסאגה הזו אפשר בגדול להגיד שזה השיא שלהם כקבוצה. אנחנו נלמד על האקצקי הרבה יותר, אם יניעו את רוב העלילה של שיפודן בדרך כזו או אחרת. אבל זה יותר המנהיגים שלהם ומי שעומד מאחוריהם וזה, ובסאגה הזו אנחנו כאילו ממש נחשפים לאיום שלהם כקבוצה. כן. זה שאם יש אקצקים מעורבים, יש סיכון, יהיה מתח, יהיה עבדות, יהיה הכל. בדיוק. עכשיו אנחנו רואים אותם בפעולה, מה שנקרא. כן, זה מתחיל בזה שג'יראיה מדבר עם קקאשי על איך הוא הזהיר את כל שאר הכפרים. כן. אז אנחנו עוברים לחול, שם מדברים על זה שהם קיבלו הזהות מג'יראיה, וה-Head of Security, כן. ראש ההבטחה, יורה, מציין את כל המאמצים שהוא עשה להתמודד איתם. וישר עוברים לדיידרה וססורי, שמטיילים בכל הפוזה הבאדסית שלהם בחול, והם מדברים כל מיני דיבור שאתה לא מבין מה הוא אומר, בעצם הם מדברים על יורה וקבוטו, על המרגלים שססורי שתל ברחבי העולם. אז מראים שהג'יטסו על יורה במוח שלו, ממש כזה דפוס של סיל, נעלם, כן, נשבר. ואנחנו לא מבינים מה זה אומר אז, והאמת שבסדרה לא תורכים להסביר את זה יותר מדי בפרוטרוט. כן, יש כאילו כל מיני ג'יטסו שפועל על המוח, כמו ההורים של אינו. כן. השבט של אינו, אבל... לא, גם לא, מה שמתכוון זה שלא תורכים יותר מדי להסביר לך מה הג'יטסו של ססורי עשה. כן. מבינים את זה מההקשר כזה. שהוא פשוט גרם לו לחשוב שהוא לא סוכן כפול. כן, אני חושב העלים לו זיכרון. כאילו, הוא היה משרת של ססורי, הוא גרם לו לשכוח שהוא משרת של ססורי, ואז שמח עליו לפעול בצורה כזו שהוא יהיה ראש ההבטחה, או שהוא היה ראש ההבטחה בתור מרגל. כן. כבר. ואז הוא נאמן לתפקיד שלו והוא עושה את זה מרצון. כן, ואז הוא פתאום מבין, אחרי שהוא כבר צבר ניסיון וידע ותמיכה, כאילו שסומכים עליו, אז הוא נזכר שהוא בוגד. אז הוא נזכר שהוא בוגד וממשיך לשתף פעולה עם ססורי. כן, וזה ממש מעניין כי ססורי עצמו אומר, אני לא יודע איך הם יפעלו. כן. אחרי שאני מבטל את זה, כי זה נכון, כי זה לא ג'יטסו ששולט עליהם. כן. זה ג'יטסו שמזכיר להם מי הם. כן. והרי יכול להיות שמישהו יקבל כל מיני החלטות עם זה. כן. אבל ססורי אוהב את הסגנון הזה, שזה בחירה מעניינת. נכון. וזה משתלם לו במקרה הזה, אנחנו יודעים על מקרה אחר שזה לא ישתלם לו. כן. אבל עם יורה זה משתלם לו, ויורה מחבל בהבטחה של הכפר, ובעצם בא לגבול של הכפר והורג את כל השומרים שהוא עצמו שם. כן. ניתן להניח שמלבד זה שהוא ג'ונין, אף אחד לא חושד בו, הוא יודע איפה כולם נמצאים, הוא יודע את ההרכב של כולם. כן. אז זה היה הרבה יותר קל לו מאשר סתם מישהו חזק. נכון. ושססורי ודיידרה מגיע, כל החומות מלאים בשומרים מתים, והם פשוט, יורה פשוט נותן להם להיכנס לכפר. ודיידרה נבחר, אני מניח בין השאר כביכול לעוף וכל מיני, כאילו יש לו את היכולת לתצפת הכי מהר, אני מניח. כן. למצוא אותו מהר ולקחת אותו מהר. כן, אז לגבי לקחת אותו מהר, הם לא כל כך הצליחו, כי הסגנון של דיידרה ממש לא מתאים לפעולות סטלפיות. כן, לא. וזה מתפתח מהר לקרב ביניהם. כן. והקרב הזה היה פתיח ממש יפיפה לשיפודן. כן, נכון. כן, האנימציה הייתה רשלנית בחלק מהמקרים. כן, נכון. אני ממש אהבתי את האנימציה הקטועה הזאת. כן, שהחול זז כזה בצורה לא ברורה, והדמויות עצמם זזות כאלה. זה מוזר. אבל אז אחרי איזה פרק אחד כזה, זה משתנה וחוזר לאנימציה איכותית. כן. וזה החלקים היותר חשובים. נכון. עכשיו, הקרב הוא מראה יפה איך גארה הפך לכזה קאגה, כאילו מה בסגנון לחימה שלו השתפר ששם אותו ברמת כוח כזה. כן. עכשיו, במקום להשתמש בעיקר בחול האישי שלו וקצת בחול שהוא יוצר, כן. הצ'קרה שלו והשליטה שלו השתפרו לרמה שהוא משתמש בעיקר בחול של הסביבה, ברמה של צונאמי, כאילו. זה מדהים. כן, הוא מרים טונות על גבי טונות של חול, כן. ונלחם בעיקר איתם, והחול האישי זה גיבוי יותר מהיר על כל מקרה שמשהו איכשהו מצליח לחדור את כל המסות של חול הזה. ואנחנו רואים שזה מאוד יעיל. דיידרה בקושי רב
מתחמק ואיכשהו מנסה לזרוק התקפות חלשות, כן. והמעט שבכלל מגיעות לגרה נחסמות על ידי החול האישי. כן, אבל דיידרת, הוא הקצוקי, לא סתם. כן. יש לו תוכנית כל הזמן יש הזה, לו תוכניות טובות. כן, הוא לומד את העקרונות שדיברנו עליהם עכשיו. כן. והוא הוא מנתח את זה כמו שצריך. כן, שזה הבסיס לכל קרב נינג'ה טוב בסדרה הזו, ודיידרה מדגים את זה. כן. והוא בא עם תוכנית שתעבוד עם מה שיש לו. כן. עכשיו, התוכנית הייתה לזרוק פצצה ענקית על הכפר. כן. לדעת שגרה בתור כזה קאגה, כי זה האלף בית של להיות קאגה בעצם. התחושה מחויבות לכפר. אני לא חושב שיש קאגה אחד שלא היה עושה את זה כאילו. משתמש בכל החול הענק שלו לחסום את הפיצוץ, מה שמשאיר אותו עצמו נטול הגנות לגמרי מלבד החול האישי של הלורד. כן, דיידרה כבר הטמין בחול הזה פצצות, ואז כשגרה נאלץ לחסום רק עם החול הזה, דיידרה בעצם נצא. אז הוא כבר זהו, בדיוק, כי הוא השתמש בחול שיש בו פצצות. מאוד נחמד שרואים את גרה ככה בהקרבה עצמית בשביל שהתושבים של הכפר שלו יהיו בסדר ושום דבר לא ייהרס כתוצאה מהקרב. אני מאוד אהבתי. כן, גם אהבתי את התוספות של האנימה שיותר התמקדו בתגובות של הכפר, של כמה הם מעריצים אותו. ומנסים לעזור בקרב, כאילו הם לא סתם עומדים מנגד, הם מנסים לראות את דיידרה מרחוק וכאלה. כן, ואפשר להבין את העיכוב בתגובה שלהם, כי זה קרב שהתרחש נורא גבוה. כן, נכון. גרה כנראה בכוונה גם רצה לגרור את זה מהטווח של הכפר. הוא נלחם עם בן אדם הכי הרסני לסביבה מלבד פיין. והוא הצליח לשמור על הכפר שלו. ללא רבב. הכפר כאילו לא שערה נפלה מבניין אחד שאם תחשוב על זה, זה מאוד הגיוני, כאילו עיקר הכוח של גרה הוא הגנה. נכון. אז זה מאוד הגיוני שאפילו להגן, מגן על הכפר שלו בצורה די מושלמת. נכון. שהוא אקסטנד את ההגנה העצמית שלו, הגנה על הכפר, שהכפר עכשיו יותר, כאילו הכפר שלו הוא כמו עצמו, כאילו הגנה מושלמת. כן, נכון. שזה מאוד יפה. אני מאוד אוהבת את האופי הזה. וואלה, לא חשבתי על זה ומסכים לגמרי, זה נורא מתאים לו. אני חושב שבנקודת זמן הזו, ואני מאוד פתוח לדיון בנושא מצד הצופים, אבל בכל זאת, גרה היה יותר חזק. אני גם חושבת. או לפחות בקרב ישיר נגדם, שגרה לא צריך להגן על מישהו, הוא כנראה היה מנצח. הוא כנראה היה מנצח, אבל כאילו... אבל גם קשה להיות 100% בטוח בזה, וגם אני חושב שאם זה נכון, זה רק הופך את דיידרה ליותר מרשים, שהיה עם תת חומרים, כאילו לא היה לו את ה... בדיוק, וזה מה שרציתי להגיד, שדיידרה בא, מראש אומרים לנו שהוא בא עם פחות קלי, עם פחות חמר. כן. אבל מה שהופך אותו פחות כאילו... פחות חזק. פחות חזק, כי יש לו פחות דברים לעשות. כן. אבל... למשל, אין לו את הדרקון הזה שהוא השתמש נגד סאסקי עוד איזה 100 פרקים. נכון, כן. שזה חלק הקטע שנגד גרה ספציפית, אני לא יודע כמה זה היה משנה. כן. לא, זה היה משנה, כי זה היה מכריח את גרה כנראה לשמור עם חול לא מהיר. כי החול המהיר לא היה מספיק נגד זה, אני חושב. אבל כן, נורא קשה לדעת בוודאות. מה שכן, נורא מרשים שהוא הצליח לנצח את גרה למרות ההבדל בכוחות האלה, כי זה מראה את המהות של הקצקי עוד יותר. כן. שהם לא בהכרח הכי חזקים, למרות שהם כן ממש חזקים, הם מוכשרים במה שהם עושים. הם פרו, הם קצת כמו וולברין מהאקסמן, שהם כאילו, they will get the job done. כן, בדיוק. יש משימה, הם יעשו אותה. כן, כי הם נינג'ות שלא אכפת להם מהחברים שלהם, שלא אכפת להם מהכפר, יש להם משימה והם יעשו אותה. מבצעים את המשימה, כן. ואז הוא, כן, כמו שאמרת, מצליח ללכוד את גרה בלי להרוג אותו. כן. הם יוצאים מהכפר, משאירים הרבה מלכודות, זה גם טאץ' לאני, מה שאהבתי, של ססורי, מאוד מתאים לו גם. כן. ואז יש כמה פרקים של קטנים, כאילו זה 2-3 של מרדף אחריהם בססורי. כן. כל הכבוד לקנקורו, בוא נגיד את זה. כן, כן, הוא... כל הכבוד לו. למרות שהאנימה הציגה את ה... הוא רדף אחריהם, זה היה מטומטם, אבל כאילו... זה לא היה מטומטם, זה העניין. זהו, ברור. זה היה אמור להיות מטומטם. כולנו הנחנו שזה היה מטומטם, זה בסוף לא היה מטומטם.
לא, אבל בקטע של הוא לא ינצח אותה, הוא ימות כאילו. אבל אנחנו אומרים, אוקיי, זה לא מטומטם, כאילו לא אכפת לו למות בשביל להציל את גארה. כן, וכאילו אם הוא מצליח להציל את גארה, אפילו לא בעצמו, פשוט להוביל אנשים. רמז, משהו. כן, רמז, כן. כי אם הוא מת בגלל זה ומצילים את גארה, אז הם איבדו ג'ונין וקיבלו את הקזקאגה. בדיוק. אז גם מבחינת הכפר, לא רק סנטימנטלי, צריך חשוב יותר. נכון. על כמובן שהסיבה העיקרית שהוא עושה את זה, זה כי זה אח כי שלו. הוא אחיו. כן. שזה מרגש. כן, בכללי הסאגה הזו נורא... זה אחד מהרבה סאגות בשיפודן, ובעצם בכל נארוטו, שדורשת ממחטות, והכל בסדר. כן. הפלשבק הזה שגארה מדבר איתו על איך הוא רוצה, לפני שהוא היה כזה קאגה. כן, לגרום לאנשים לקבל אותו. כן, וקנקורו מזהיר אותו שזה יהיה קשה יותר אם הוא יצא מהקבוצה שלהם, אז נרמז שעד עכשיו הם היו כאילו... הם הגנו על... קנקורו, גארה ותמרי, והם עשו משימות ביחד. כן. שזה הגיוני, כי הרצו שהוא לא ישתגע ולא יהיה זה, ולא סמכו עליו. ואנחנו רואים שמראים לנו את הפלשבק הזה, הוא כבר כזה קאגה. כן. מוכשר מאוד, נלחם בלי שוקקו בכלל, שמגן על כל הכפר, אז באמת פוגע נורא יפה. נכון. ואז גם כל הסצנה הזו שרודפים אחרי סאסורי, זה גם מראה לך שהאקצקי פשוט מסוכן להתעסק איתם. נכון. כל שלב יהיה להם מלכודות, כל רגע הם כאילו, הם יהיו מעל המצופה, אין כזה. זה ממש מראה טוב, כמו רוצ'ימארו בזמנו, את הקונספט של S-Class. נכון. האלה שהם טכנית ג'ונין, אבל כבר הרבה מעבר. כן. רק דבר קטן אחד, אני רוצה להגיד על צ'יו והמפגש שלה עם טים 7 שמגיעים. דמות מעולה. כן, מעולה. קנקורו כמובן מורעל על ידי סאסורי וגוסס. עכשיו הם צריכים, הם מגיעים אחרי שצ'יו לא הצליחה לרפא. לא הצליחה לעמוד על טבעו של הרעל. ואנחנו יודעים שהיא סבתא שלו, כן. ומומחית רעלים בעצמה. נכון. וכאן אנחנו רואים עוד, יש לנו פה עוד הזדמנות נפלאה לראות את ההתקדמות הנהדרת של סאקורה. בתור מתלמדת אצל צונאדה, פשוט היא עשתה את מה שהיא טובה בו, שזה לגמוע ידע, בוא נגיד את זה, זה לא מופרך שהיא תדע כל כך טוב. האמת, זה ממש הגיוני. זה מאוד הגיוני. זה ממש מתאים לה. כן. וכן, זה ממש תפורה על זה. כן. וזהו, פשוט זה נהדר, והחיכוך הקטן הזה, שצ'יו ישר קופצת ורוצה להרוג את קקשי כי הוא דומה לאבא שלו, זה נותן לנו עוד קצת דחיפה לזה שהעולם פוליטי. נכון. וכן, ושהיה עבר, שזה לא התחיל מהקיובי, שהיה דברים לפני הקיובי, שהיה להם חיים לדמויות לפני שהדמות הראשית הגיעה. כן, והיסטוריה, ושהיא משמעותית להם. למרות שלנארוטו זה לא אומר שום דבר, כאילו, אוקיי, די, זה קקשי, כאילו, זה הוא לא עשה שום דבר. כן, נארוטו מבחינתו, לעזור לחבר. כן, זהו, בדיוק. הוא מעופף כאילו מבחינת הפוליטיקה, וזה בול הסיבה שטוב שבחרו בו. בדיוק. וצ'יו אומרת, מה, אנחנו מקבלים עזרה מהעלה, כאילו, זה בושה בשבילה. מהבן של מי שרצח את הבן שלי. כן, בדיוק. כלומר, מבחינתה, להרוג את קקשי היה יכול להיות כמה מושלמת. בדיוק, נכון. אבל היא הייתה מספיק בוגרת ומספיק התמקדה במה שחשוב עכשיו. כן, היא מספיק שקולה בזה שהיא צריכה, שהקזקאגה הולך למות, שבסדר לקחת את העזרה. שזה מראה על פטריוטיות מאוד אצילית. כן. הרבה פעמים מזכירים פטריוטיות בהקשר המסוכן שלה, ואיך זה יכול להפוך לפנאטיות וכאילו לגרום לסבל לבן האדם. אבל פה היא התעלמה מהכאב האישי שלה, שהוא כמובן נורא מובן וחשוב, אבל כבר אין יותר מדי מה לעשות אותו. בדיוק. הלכה לקרב נגד הנכד שלה, כן. שהחיים שלו נהרסו על ידי האבא של קקשי, כן. והייתה מוכנה לקבל בשביל זה עזרה מקקשי. כל זה למה בעצם? להציל את הכפר. נכון, בדיוק. לא, אני די להציל את הכפר ואיזושהי תחושה של סגירת מעגל עם סאסורי. כן. אבל הרבה מזה להציל את הכפר ולחפר על מה שהיא ראתה כקשיים שלה. בדיוק, היא גם רוצה לחפר, גם אנחנו רואים את זה די מהר, שהיא אומרת לעצמה שהיא מצטערת על זה שהיא שמה את השוקקו בגארה. נכון. היא מרגישה שמה על זה. שהיא עשתה את זה בשביל הכפר, היא הרסה חיים של ילד. כן. גם הובילה נרמז. שזה מה שהוביל למוות של אימא של גארה. כן, כאילו נכון. הסטרס של הג'וטסו. זהו, ושעכשיו הולכים להרוג אותו בדיוק בגלל זה. נכון. סתם קטע נהדר, אני מאוד אהבתי כן, את העומק הזה
ככה נתנו לנו בזמן שסאקורה מנסה לרפא את קנקורו, אז נכון. נתן לנו ככה על הצד, וזה מאוד יפה. כן, זה מאוד יפה, זה בא נורא בטבעיות, כן. וכאילו אתה לא, בשלב הזה אתה כזה, זה נורא מעניין, אבל אתה לא בהכרח מבין כמה זה משפיע על העולם, נכון. וזה מה ששיפודן מצטיין בו, הרבה יותר נכון. מהחלק הראשון, לתת נופח פוליטי והיסטורי כן. ועומק לעולם. כן. לתת לך תחושה שיש פה עולם גדול, שהיה בול מה שאמרת, הרבה לפני הסדרה. כן. שזה מעולה. שהדמויות היה להם עומק והיה להם חיים לפני שהגיעה הדמות הראשית. זה מה שאני גם אוהבת מאוד, ושזה משמעותי. כן. אכפת לך מזה. נכון. עכשיו יאללה, בוא נדבר על קרב, וזה המומחיות שלך. כן, אז כאן צ'יו מחליטה להצטרף אליהם. כן. הם עושים משלחת שמורכבת רק מקונואה, זה גם, זה עניין כזה של השפלה לכפר, שכאילו, כן. הנה, קונואה רק הם אלה ששלחו עזרה לכזה קאגה. אחרי זה אנחנו מגלים למה זה, למה הכפר החול היה כל כך הססן כן. לשלוח עזרה, וגם פוליטיקה מאוד מעניינת, כן. וכמו שאמרת, נפח לעולם. אבל יוצא מזה שהמשלחת של קונואה, שזה הצוות של גיא והצוות של קקאשי בליווי צ'יו, כן. יוצאים לחפש איפה ששומרים את גארה. יותר ממספיק, גיא זה יותר ממספיק. גיא זה יותר ממספיק. צריך לזכור שגיא זה יותר ממספיק אם מוכנים שהוא ימות. כן, לא, זהו די, אני פשוט אוהבת את הדמות הזאת יותר מדי. לא, היא מטורפת, כאילו, היא כנראה הדמות הכי חזקה איזה כנראה, בטוח הדמות הכי חזקה במשלחת. כן. אבל הקאצוקים מבינים שהם צריכים טקטיקת עיכוב. כן. ומשתמשים בג'וטסו נורא מעניין, שכנראה של פיין, כן. שמקרין את הצ'קרה של מישהו מהקאצקי דרך קורבן, כן. כנראה מרצון, אבל לא ברור. עכשיו שאני חושבת על זה, סליחה שאני כן. פותחת אותך. זה קצת כמו אדוטנסי, טיפה. במידה, כן, יש אדוטנסי יש דמיון לאדוטנסי ויש דמיון לגופות של פיין. הדבר היחיד זה שאתה פרוג'קט מישהו, ישות, שחיה עדיין. כן. אשר שמתה. כן. שנראה לי פיין יכול לעשות את זה, כי הוא הבורדר בין life and death או כאלה. נכון. אולי לא כזה קשור, אבל... לא, יכול להיות שזה קשור. לא, פשוט לא ראינו שום דבר מהג'וטסו הזה מלבד הסצנה הזו, לא השתמשו בשום דבר ממנו, אז נורא קשה לנסח איזושהי חוקיות עליו. כן. אבל אם הוא הגיוני, אני יכול לראות, בייחוד עם ריננגן, כן. נכון. אני יכול לקבל אותו. בייחוד גם כי הוא לא כזה overpowered, כי הוא בעצם, הוא מקרין בן אדם שכבר קיים. כן. פשוט נותן לך להילחם בו דרך מקום אחר, שזה יעיל כן. בקרבות, את יודעת, לאורך טווחים ארוכים. כן. מאוד יעיל הקאצקי שכל הזמן הם מפוזרים ברחבי הגלובוס. כן. וזה גם אפילו לא בהכרח הכוח המלא של המשתמש, כי הם נותנים רק כמות מסוימת של הצ'קרה. נכון. בשלב זה הם גם משתתפים בג'וטסו לחתום את השוקקו של גארה. זאת אומרת, הם משתתפים בג'וטסו אינטנסיבי בזמן שהם נלחמים דרך השכפולים שלהם. כן. שזה בכלל נורא מתקדם. כישרון נהדר, אנשים... כן, יכול להיות אפילו שהם לא יכולים והיו חייבים לעצור את ה... טוב, או נרמז שלא, נרמז שהם המשיכו גם והם גם... כן, וגם הידן משתתף בג'וטסו הזה, כן. והידן לא נראה לי מומחה של שליטה בצ'קרה, הסגנון שלו ממש לא דורש את זה. כן. אז יכול להיות שהג'וטסו של החתימה הוא אינטנסיבי ודורש הרבה צ'קרה, אבל הוא לא קשה. כן. אז כן, זה דורש כישרון מטורף, אבל מסוג של איטאצ'י וקיסאמה בטח יש. והקרב הזה, אני חושב שהוא חשוב מלבד זה שהוא מגניב, אני מדבר כמובן על איטאצ'י וקיסאמה נגד הקבוצות של גיא וקקאשי. מלבד זה שהוא מגניב ומראה לנו את ההתקדמות של כל הדמויות, הוא גם נותן לנו מסגרת השוואה. כן. עד עכשיו איטאצ'י וקיסאמה היחידים שראינו. כן. הקרב הזה נותן לנו לראות הרבה יותר מהם, למרות שהם כביכול, לא כביכול, הם רק איזה 30% מהצ'קרה המלאה שלהם, אבל בקרבות הקודמים הם אפילו לא טרחו להשתמש. כן. איטאצ'י היה צריך להשתמש במטרסו נגד ג'יראיה, אבל לא ראינו את זה, רק ראינו את התוצאות. כן. וזה היה נגד ג'יראיה. נכון. כלומר, מישהו שהרבה יותר. פה זה נותן לנו לראות איך הם משתווים לדמויות הראשיות שלנו. נכון. כאילו, וכמה בבת אחת. כן, והוא ממש טוב קישימוטו לתת לך מוקדי השוואה. נכון. נקודות של... כן, משהו שתוכל להגיד, אוקיי, אם הוא ככה, אז זה ככה. כן. וזה נורא עוזר בשונן לפנאטים של קרבות כמוני, שנורא חשוב להם הכל היחסי כוח. כי זה נחמד, כי אתה אומר רגע, ומה הוא יעשה נגד זה וזה. זה נותן לך יותר רפרטואר
של דמות שאתה אומר, אוקיי, יש לה כלים מסוימים, מעניין מה היא תעשה נגד כלים אחרים, כי זה לא תמיד יתאים כמו כפפה ליד. נכון. זה גם בול בגלל שהם מוגבלים, זה נותן לנו להבין כמה איטאצ'י וקיסאמה הם מטורפים. אחר כך נראה את הכוח המלא שלהם בהמשך הסדרה, אבל פה אנחנו רואים שלאיטאצ'י יש מעט מדי צ'קרה לשכפול שלו כדי להשתמש במנגקיו. נכון. זאת אומרת, הוא נלחם בלי מנגקיו. כן. ועדיין מעכב ומסכן קבוצה שלמה, כולל קקאשי, שאנחנו עוד לא יודעים את זה עדיין, אבל יש לו מנגקיו. כן. קיסאמה מכריח את גיא לפתוח 6 שערים, כן. ולולא זה היה או מעכב או הורג, נכון. קבוצה שלמה כולל גיא. אז זה ממש נותן לנו לראות כמה הם מטורפים בבסיס שלהם. למרות שנג'י כן הצליח להשתחרר. כן, נכון, את צודקת, נג'י היה משתחרר. זה גם היה נורא חכם מצידו לא לעשות את זה עד רגע קריטי, שזה היה ממש חכם. כן. כאילו הוא אמר, אני לא רוצה שהשכפולים יעזרו לאיכשהו נגד גיא, אז אני ארוג אותם בול שהם מסתכנים, וגם לפני שטנטן כמובן תיחנק. בדיוק. אז הקרב עצמו, אין לי המון מה להוסיף עליו, או שני הקרבות היו נורא מקדימים, הקרב נגד איטאצ'י... תמיד תענוג לראות את גיא בפעולה. תמיד תענוג לראות את איטאצ'י בפעולת גנג'וטסו. זה גם נכון. לא שאני לא מסכים עם מה שאת אומרת, פשוט זה שתי דמויות שאם נותנים לגיא לעשות טייג'וטסו ולאיטאצ'י לעשות גנג'וטסו, יהיה כיף. נכון. כי זה הפעם הראשונה שאנחנו רואים את הגאונות של איטאצ'י. כן. הוא לא רק משתמש גנג'וטסו חזק, זאת אומרת שהגנג'וטסו שלו כואבים, יכולים לשגע או לאלף, הוא משתמש בהם בפער הכי הרבה שכל בסדרה. ברור. כלומר, הוא משתמש בגנג'וטסו גם שהם לא חזקים, כן. תמיד יש לו תוכנית מה לעשות איתם, כן. וכמעט תמיד התוכנית עובדת. כן. פה הוא נגיד הראה שהוא לא מנע מנארוטו לזוז. למשל שטאיויה רצתה לעצור את שיקמארו, השתמשה בגנג'וטסו שפשוט מונע ממנו לזוז. כן. איטאצ'י לא מנע מנארוטו לזוז, הוא גרם לו רק לראות אשליות, וככה נארוטו עשה רסנגן על שטח ריק. נכון. אם איטאצ'י היה רוצה, השטח הריק הזה היה איפה שצ'יו, סאקורה או קקאשי עומדים. כן. הוא לא עשה את זה כי אנחנו יודעים שיש לו מניעים סודיים שזה לא בהכרח יתאים לו. כן. אבל הוא היה יכול. כן. ולמרות זאת הוא השיג את המטרה שלו של לעכב אותם. זאת אומרת, הוא גם שמר על הכיסוי שלו. שוב, עוד דוגמה לאיך אותו כלי, נגיד שרינגן, אפילו מנגקיו, כן. אותו כלי משומש, כאילו מתאים פול לאישיות ולבן אדם ולסגנון של הבן אדם. ממש. כי איטאצ'י הוא בן אדם של אשליות, הוא בן אדם שיגרום לך, והכי פחות מאמץ מבחינתו, לחשוב על משהו כשבעצם יש משהו אחר, ואולי זה לא משהו אחר, אלא בדיוק מה שהוא אומר, ואתה לא תדע את זה. כאילו, זה איטאצ'י, כאילו, ממש. וזה הכוח שלו שמתאים לו בול. וכל אחד עם שרינגן, וגם אנשים בלי שרינגן, יכולים לעשות גנג'וטסו, אבל נכון. אף אחד לא משתמש בו ככה. כן, אף אחד לא מבין איך לעשות מניפולציה על הנפש של היריב. בדיוק. כמו איטאצ'י, מה שהופך אותו לבאמת... אמן אשליות מושלם. הכי טוב בסדרה. כן. אולי הדבר הכי בולט שהוא יותר טוב אפילו את יודעת מהמפלצות של האוצ'יה כמו מאדרה ולעתיד סאסקה. כן. לא, זהו, זה השטיק שלו, זה החוזק שלו. יש לו הרבה חוזק. כן, יש לו הרבה חוזק. הוא חזק כל כך וכל כך הרבה דברים. אבל זה אקספשיונל, כאילו זה יוצא דופן מבחינת השימוש שלו נכון. בכלי. כן, וקיסאמה מצד שני, יש לו ים בצ'קרה. קיסאמה שופך שם צ'קרה, מטורפת, ליטרלי שופך כי המלא מים. נכון, הוא כזה, הוא נחם במדבר, עכשיו הוא נינג'ה מים, אז אתה מצפה שהוא יהיה בחיסרון. לא, בוא נעשה מים. לא, הוא פשוט עושה ימה. סוג של אגם. כן. שם, ונלחם כאילו בכפר שלו. כן. עכשיו, כמובן זה עולה לו הרבה צ'קרה, והיה עדיף לו לא להשתמש בצ'קרה הזו ולחם במים, אבל לא כזה נורא, כי עכשיו הוא יכול להשתמש בכל המים האלה לג'וטסויים אחרים. כן. ויש לו כל כך הרבה צ'קרה, שלא נראה שזה כזה מזיז לו. כן. ובסוף הוא לא הפסיד בגלל חוסר צ'קרה או משהו כזה, הוא פשוט הפסיד כי גיא תפס אותו בטייג'וטסו חזק מדי. כן. הוא לא נראה עייף לקראת סוף הקרב או משהו כזה. אני גם אוהבת, גיא הוא לא סתם גאון טייג'וטסו, הוא גם כן חכם, מבין בדיוק, כאילו, הוא יודע לפענח את הקרב כמו
שהוא אמר להסתכל על הרגליים, במקום להסתכל על העיניים כשיטה להתמודד עם שרינגה. כן, יש לו את הטריקים הקטנים שלו. יש לו אינסטינקטים אינסטינקטים מעולים. וגם מין חוכמת רחוב של טאיג'יצואיסט. קשה לי להסביר את זה בדרך אחרת. הוא הבין ישר שמשהו בנשק הזה לא טוב. ישר, בצ'יק כאילו, הוא לקח את סמאדה. כן. והבעיה שתה שסמאדי יש לה מודעות. והיא לא הייתה מוכנה שיחזיק אותה. זה נורא אקצקי כזה, שהנינג'ה שמשתמש בחרב באקצקי, אז החרב שלו מצייתת רק לו. כן. שאתה לא יכול לעשות את הדברים הברורים, כמו לחטוף לו את הנשק. נכון. לזה היא שוחה אליו. כן, היא שוחה. אוי, סמאדה... כן, דמות משנה טובה. כן. אני מאוד אהבתי את זה. כמו שאמרת, הרבה פעמים גיא אומר משהו שכאילו כבדיחה, בדיחה כאילו על זה שהוא שטוטניק, שהוא כאילו, מה אתה עכשיו, מעופף וזה. והוא כל הזמן לא מבין מי זה, הבן אדם הזה שהוא נלחם איתו. ובסוף באמת, הוא מסתכל עליו, זה כאילו ה-great reveal, החשיפה. הוא מסתכל, כן, אני באמת לא מכיר אותו, ורואים שזה מישהו אחר, שזה לא היה קיסמה, שזה גופה. כן, עכשיו, איזה לא מתעכבים על זה, אבל אתה יכול לפרש את זה, וככה אני בוחר, שגיא, החושים הגופניים שלו כל כך מחודדים. כן, הוא זיהה שזה לא אותו בן אדם, הגוף שלו, לא אותו גוף שנלחם. הוא לא מסתכל עם העיניים, הוא מסתכל עם הטאיג'יצו. עם הטאיג'יצו. זה רק רציתי להגיד שזה היה פשוט גאוני. כן, זה היה מעולה. אני מחזיר את הצופים לפרק שכיסינו בצ'ונן אקזם, שהוא אמר ללי, תיזהר מהקד הזה, הוא נראה לי חשוד. כן, וכולם צחקו שזה ברור, אבל אז איך לי הפסיד? כי הקד עצמו הוא חול של גארה, שהוא חסם איתו את הנפילה שלו. נכון. שוב, כל זה קרה בצ'ונן אקזם. כן. ואז הסתבר שוב, שאם גיא אומר משהו, זה חשוב, תקשיבו. נכון, תקשיבו לו, יש לו אינסטינקט טוב. למרות שהוא אומר משהו שהוא כאילו ברור מאליו, או מטופש, או בדיחה, יש משמעות. עוד דבר, אחד שנורא אהבתי בקרב הזה, זה התגובה של צ'יו לאיטאצ'י. כן. שהסבירה לנו את הבסיס של גנג'וטסו. נכון. זאת אומרת, גנג'וטסו שולט בחושים. הפלשבק של ג'יראיה מסביר לנו שאם אתה יכול להפריע את זרם הצ'אקה בעצמך, אז אתה יכול לשבור את הגנג'וטסו. כן. זה מין קרב של שליטת צ'אקה. כן. אתה מנסה בשיטה גסה יחסית להפריע, כן. אבל אם המשתמש מוכשר כמו איטאצ'י למשל, כן. אז הוא יכול כאילו להתנגד להפרעה, כן. וככה זה נרמז מה שקרה לנארוטו, כן. שהוא ניסה להפריע את הצ'אקה, אבל איטאצ'י ייצב את הצ'אקה שלו בכוח, כן. כי זה גנג'וטסו, לשלוט על הצ'אקה של היריב במערכת העצבית. כן. ואז שהיא אומרת, אבל במקרה כזה אין בעיה. יש בן אדם נוסף, הוא יכול כן. שיוציא אותך. ולכן היא אומרת, אם אתה לבד נגד אוצ'יה, תברח. כן. שזה כאילו כבר רומז לנו על ההיסטוריה של השבט על זה. וזה כאילו. נחמד מאוד שהיא זאת שאמרה את זה, כי בטח במלחמות התמודדה עם אוצ'יה. ובטוח עשרות פעמים. כן. אבל אז קקאשי אומר שאיתו זה לא יעבוד. אז הוא מסביר מה שאנחנו כבר יודעים על הגנג'וטסו שלו של המנגקיו, שזה קורה, האפקט קורה בשנייה. כן. עד שאפשר בכלל להגיב ולהוציא את החבר שלך מגנג'וטסו, הוא כבר במוות מוחי פחות או יותר. כן. אני כל כך אוהבת את כמה שאיטאצ'י הוא איום. כן, זה ממש כאילו, כי סאמה מגיע והם כזה, הם מודאגים ומפחדים, ונג'י אומר שהוא לא ראה כמות כזו של צ'אקה מאז שנארוטו השתמש בצ'אקה של הקיובי. שאתה אומר, מה? כן. אני דווקא הופתעתי, להפך, אני הייתי בשוק מזה שנארוטו היה ככה כילד. באמת? כן, ידעתי שיש לו המון צ'אקה, אבל כאילו... אני הייתי כזה, וואי, צ'אקה של הקיובי, כאילו, לא סתם. כן, לא משנה איך אתה מסתכל על זה, זה מרשים, אבל היחס הוא כזה של אויב חזק, בוא נתמודד, והוא לעומת זאת שקקאשי והקבוצה רואים את איטאצ'י, הוא ישר אומר לכולם פשוט לעצור. כן. ויש איזה דיון שלם של אסטרטגיה על איך להתמודד איתו, לגלות שהאסטרטגיה לא תעבוד. כן. ואז לא ממש ברור מה הולך, אבל זה בגלל שאנחנו יודעים שלקקאשי היה, כאילו אנחנו לא יודעים, אנחנו מגלים את זה אחר כך, שלקקאשי יש מנגקיו והוא יודע שהוא יכול להתנגד לצוקיון מעכשיו. נכון. למזלם של הדמויות, איטאצ'י לא יכול להשתמש במנגקיו. זה הוביל לכך שקקאשי
בעצם פיתה אותו להשתמש בגנג'צו על עצמו, כן. בידיעה שהוא כבר חזק מדי. מאז שהוא כנראה הבין שיש לו מאגיה, כי היין שלו והכישרון שלו בגנג'צו עלה מדי, וזה לא משפיע עליו. כן. הניסוח שם גורם לך לחשוב שזה כי הוא שכפול, כאילו הקקאשי שהיה תחת גנג'צו שכפול, ויכול להיות שזה האמת, אבל בשלב הזה אני חושב הוא פשוט חסין לגנג'צו רגיל של שרינגן. נכון. אני גם חושבת. ממילא לאיטאצ'י בשלב הזה עיכב מספיק. כן. כן, וכאילו הכיסוי שלו נשמר. כן. ונארוטו משתמש ברסנגן גדול יותר, הראשון מבין רבים. אודמה רסנגן. אודמה רסנגן. ומנצח את הקרב, וככה בעצם חותם את הקרבות העיקריים של תחילת הסאגה הזאת. כן, אנחנו מסיימים את הפרק, אנחנו רק נסיים בקליף הנגר, שהם נכנסים ומאחרים את המועד בעצם. כן, רואים שגארה מת. כאילו זה כל כך עצוב, הוא מת, ולא סתם הוא מת, הם מוצאים אותו שדיידרה יושב על הגופה שלו, כן. וזה כל כך מזלזל שברמה שכאילו... אני טוען זה אסטרטגיה מכוונת כדי לעצבן אותם בכללי ולעצבן את הג'ינצ'וריקי בפרט שהם ידעו מי זה. כן, ואז אתה כל כך עצוב, כן, אבל אתה גם כצופה רוצה גם להזדק, כן. כאילו מה אתה עושה? זה מה אתה עושה כאילו? גם כן. כבוד המת כזה. כן, וכואב לך על גארה, כי הוא כזה... כל הרגע הזה שהוא מת, והוא מת לבד. כן, מדגישים כמה הוא מת לבד, וכאילו, יש לו הרבה מחשבות פילוסופיות על למה היה לו חשוב בכלל כל מה שהוא עשה עד עכשיו, ולא רואים איזושהי מסקנה מיוחדת, כי הוא מת. כן. ואז אתה נורא קל בתור צופה להסיק את המסקנה, זה לא היה שווה את זה מתה לחינם. כן. אתה גם לא יודע בשלב הזה, בסוף היותר אופטימי. והמוות שלו טרגי. זה דמות טרגית. ולראות אותו מקבל כזה זלזול, כזה יחס מגעיל. נארוטו מגיע וכאילו העיניים שלו משתמנות כן, ישר, כאילו רק נעמוד את זה. ובזה אנחנו גם נסיים ואנחנו נדבר על המשך הפרקים בפרק הבא. כן, שזה היה הקרבות. קרבות. המרדף בעצם נגד דיידרה, והקרב הממש יפה, די ארוך וממש מגניב נגד סאסורי. אני לא יודעת אם אנחנו נצליח לדחוס הכל בפרק אחד, אולי נחלק. אוקיי, תודה לכם, מאזינים יקרים, ואנחנו ניפגש בפרק הבא. כן, סיימנו את הראשון של שיפודן. איזה כיף! אז חבר'ה, תודה רבה שהזנתם, איזה כיף לחזור. אנחנו מעכשיו נמשיך לעלות פרקים כל שבוע, אין מה לדאוג, חזרנו לגמרי. נכון, כדי לדבר איתנו על הפרקים ולהתעדכן, מתי על הפרק חדש, אנחנו מזמינים אתכם להירשם לקבוצה בפייסבוק, פודקאסט נו ג'וטסו, הסקט על הסדרה נארוטו, ונתראה בפרק הבא, שיפודן! חזרנו! השטג התחלנו שיפודן.